אבא שלי, שנפטר לפני 4 שנים, הוא הגיע מפינלנד. הוא היה מהנדס מפינלנד. והפינים הם מאוד מאוד בעניין הסביבתי. כל שבוע שהיינו יוצאים לטיול בטבע, היינו מפרידים את הפסולת. זאת אומרת, היינו מגיעים לאיזשהו מקום, היינו מנקים את המקום ממה שאנשים אחרים השאירו, היינו חופרים בור באדמה, מטמינים את הפסולת האורגנית, מכסים באבן, ואת כל היתר הדברים היינו לוקחים איתנו. עיצוב תעשייתי זה אחלה מקצוע, שהוא בעצם מאגם בפנים הרבה מאוד דברים, הנדסה, כלכלה, חברה, סביבה, בדיוק כמו קיימות. זאת אומרת, זה מאוד מאוד טבעי להתעסק בעיצוב ובקיימות לפי דעתי. אפשר לתכנן את הכל מההתחלה אחרת. כלומר, לתכנן מוצרים ושירותים, בעצם כל דבר שמקיף אותנו. זה יכול להיות הכיסא שאני יושב עליו, זה יכול להיות הבית שאנחנו נמצאים בו, המחשב שלי, הסמארטפון, בצורה מעגלית. כלומר, לחשוב על הסוף שלו או על סוף השימוש הראשון שלו מההתחלה. נשאר לנו מעט מאוד זמן לשנות ויזמות וחדשנות אמיתית שיש במעשה, זה משהו שמעודד אותי.